מעגלים, כתבה ריקי זקן. איכשהו זה קורה ונדמה במקרה, איכשהו מתחלפות עונות השנה ונדמה שכה מהר, איכשהו מגיע חג לבן, איכשהו אתה מוכן. אז איך זה שפתאום מתגעגעים לרגעים אחרים, ישנים וקרים? איכשהו מתחלפות השנים, עץ מקריח, מפריח, ניצנים. איכשהו מתגעגעים. ברגע קטן ומדליק זיכרון מהקיץ האחרון, פרח מקיץ ראשון. ונדמה היה לכולם שבחורף הפרח רק ישן וחלם, והיה נדמה לכולם שהוא פרח אשר בחורף נרדם. אך הגשם טפטף, הוא שר ותופף בשקט לבדו, איכשהו פרח מפיץ את ריחו. איכשהו קורא ונדמה במקרה, הריח עולה, אביב על ארץ מפזר. ואיכשהו אפשר לשמוע את גלי הים, הרוח נושבת, משמיעה צליליה מתוכם. שיר שונה לה לרוח בין הגלים, עמוקה וצוננת. איכשהו בלב הים שומעים מנגינה אחרת, רועשת, שותקת ונגמרת. איכשהו בלילה בין הגלים געגועים נולדים, רועשים, שותקים ונגמרים, נשברים על שובר גלים. איכשהו הירח שלם עם עצמו ואחר כך הוא מסתתר. איכשהו עולה הבוקר ונדמה שכה מהר. איכשהו אתה לא רוצה ששיר ייגמר, כי זה שיר שאתה אוהב. איכשהו הגלים תמיד נשברים במעגלים. בחירות, כתבה ריקי זקן. ניצוץ של הבנה, פרי של חוכמה, אני בוחר באהבה, אני בוחר בנשיקה חביבה. להיות חופשי ומוגן, לחבק את כל ילדי הגן. אני בוחר בחבר, אני בוחר לחבק גם את האחר. חושב שהוא אחר, אולי האחר הוא אתה, הוא אני. כולנו אחרים, שונים אחד מהשני. כולנו אחרים, בוחרים בחיוך, לשיר שירים, בשפות מוכרות ובשפות זרות.
שפת אם אחת. לאהבה בין כל השפות. בעולמנו הגדול, המסתובב, בגופנו הקטן, בתוך כל לב. ישנו אדם עם חלום, בוחר בשלום.